אז התחלנו עבודה חדשה, ואנחנו יודעים מתי להגיע למשרד. אבל איך יודעים מתי אפשר ללכת? בימים הראשונים לעבודה תמיד קיימת דילמה. אם אצא הביתה בזמן, יחשבו שאני לא משקיע, ואם אשאר, אצור הרגל, ואז כשאצא יום אחד בזמן, לא יראו זאת בעין יפה. אז מה עושים? בימים הראשונים אנחנו ממליצות להמתין ולראות מה קורה מסביב בשעת העזיבה המיועדת, ולנסות לסנכרן את עצמכם עם מי שמעביר לכם את החפיפה. אל תשכחו שגם להעביר חפיפה זה לא קל, ויכול להיות שאחרי שאתם הולכים, מי שמעביר את החפיפה עוד זקוק לזמן עבודה לבד. ההמלצה שלנו, השתדלו להיות קשובים לשדר מהקולגות.